אתה כבר שעה פה? כן. אנחנו עוד לא הגענו, כתובים לי. שזה היה יסוד, שאמרנו אז שפעם הוא שיבנו מזה כאן אמרו לא בוער שום דבר, את ירושלים בנו גם כן לאט לאט מה בוער? אומרים לו, אנחנו הממשיכים שלנו יגלבו נכון, צודקים אבל מאז בנו את שתות בנו, אבל גם זה עוד מעט מעט, מה שאתה רואה לאט לאט נראה לי כמו קפלה. אה, כאן נשים את הטקס השכבה? מן הסתם, למה לא? כאן זוכר, בישופים, בישופים. תודה רבה.